פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת צו, היא הפרשה המקדימה את חג הפסח הבא עלינו לטובה, כך מובא גם בטור: פקדו ופסחו. קודם כל קוראים את פרשת צו מלשון פקודה, ולאחר מכן מגיע חג הפסח, פקדו ופסחו, ולכן פרשת צו היא המקדימה תמיד את חג הפסח. השבת שלפני חג הפסח נקרא, כפי שנפסק בטור בסימן תפלמד, מביא ששבת שלפני חג הפסח קוראים אותו שבת הגדול, והטעם לפי שנעשה בו נס גדול, שפסח מצרים יקחו בעשור, כדכתיב בעשור לחודש הזה, ויקחו להם סל לבית אבות סל הבית. ופסח שיצאו ישראל ממצרים היה ביום חמישי, כדעית בסדר עולם. היום שבו יצאו בני ישראל ממצרים היה ביום חמישי, ואז ממילא י' בניסן היה שבת קודש, כפי שהשנה, השנה כידוע לכולם גם כן, שבת הוא י' בניסן, וחג הפסח יהיה ביום רביעי בערב, כפי שהיה כשבני ישראל יצאו ממצרים. ועל פי מה שכותב האדמור מאיזוויצה, אז גם אז כשיצאו בני ישראל ממצרים בערב חג הפסח היה ברכת החמה, וגם השנה אנחנו זוכים לברכת החמה בערב הפסח, כך הוא כותב. והיות ביום שבת קודש היה עשרה בחודש ניסן, והקדוש ברוך הוא ציווה ויקחו להם סל לבית אבות סל הבית, ופסח שיצאו ממצרים היה ביום חמישי, כדעית בסדר עולם, ונמצא שעשרה בחודש היה בשבת, ולקחו להם כל אחד צל לפסחו, וקשר אותו בקרעי המיטה, ושאלו ממצרים, למה זה לכם? מה אתם לוקחים כבשים וקושרים אותם לרגלי המיטה? והשיבו לשוחותו לשם הפסח במצוות השם עלינו, והיו שיניהם כהות על ששוחטים את אלוהיהם, ולא היו רשאים לומר להם דבר, ועל שם אותו נס קוראים אותו שבת הגדול. כותב הטור להלכה שהשבת הזאת נקראת שבת הגדול בגלל הנס הגדול שאירע בו ביום השבת, כאשר עם ישראל כל אחד ואחד קנה צאן ושם את השה צמוד למיטה, והיות והמצרים השתחוו לשה, השה היה אלוהים שלהם, כמו שאמר משה רבנו: הן נזבח את אוהבת מצרים לעיניהם ולא יזכלונו, לקחת את השה ולשחוט אותו במצרים. זה היה המצווה הגדולה שציווה הקדוש ברוך הוא, שעם ישראל יתנתק מהעבודה של השה על ידי משחו, קחו לכם, משחו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן לעבודת הפסח. וכשעם ישראל עשה את זה בשבת, זה היה נס גדול שהמצרים לא הרגו אותם, ולכן השבת הזאת נקראת בשם שבת הגדול על שם הנס הגדול שאירע בו, כך כותב הטור להלכה. הבך והתז שואלים עליו מיד שאלה: מעולם לא שמענו שמציינים את היום שבו אירע, אם הוא אירע בשבת, אנחנו מציינים את התאריך שבו אירע הנס. התאריך שבו אירע הנס הוא י' בניסן, זה התאריך. אז איך אתה יכול לקרוא לשבת הגדול שבת הגדול על שם מה שהיה שם בשבת? הרי ישנם שנים, כידוע לכולם, ששבת קודש יכולה לחול, שבת הגדול יכול לחול בערב פסח. אם פסח חל במוצאי שבת, השבת הגדול הוא השבת הצמודה לפסח, שאז יוצא לך בכלל בי"ד בניסן. אז מה אתה קורא לזה שבת הגדול על שם הנס שאירע בו? הנס שאירע בו אירע שלושה ימים קודם לכן, אז מה אתה קורא לזה שבת הגדול? כך שואלים הבך והתז, שאלה מפורסמת מאוד שלהם, וכמה וכמה תשובות בדבר. אחד התשובות בדבר, הקדוש ברוך הוא ציווה לקחת דווקא בשבת. עם ישראל לכאורה ביצע מעשה רכישה של קורבן פסח בשבת, הלכו לשוק וקנו בשבת כבשים. צריך לדעת שאז עדיין עם ישראל לא היה מצווה על השבת, השבת נסתוו עליהם עם ישראל רק במראה, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. אומרים חז"ל שאחד המצוות שהקדוש ברוך הוא נתן במראה זה מצוות שבת. אומנם כתוב בחז"ל שהיהודים במצרים שמרו שבת לא בגלל מצווים ועושים, הם לא היו מצווים ועושים, את מצוות השבת ציווה הקדוש ברוך הוא רק במראה לאחר שיצאו ממצרים, אבל עם ישראל שמר שבת במצרים כפי שידוע. אומרים המפרשים שעד רבה, בגלל
שעם ישראל לקח את עשה בשבת, זה הסיבה שהמצרים באו לשאול מה קרה. אם היהודים היו לוקחים את עשה ביוד א' בניסן, וקונים בשוק את עשה וקושרים אותו לקרי המיטה, אף מצרי לא היה שואל למה אתם עושים את זה. כי ביום ראשון כולם סחרו בכבשים, גם ביום שישי סחרו בכבשים. יהודים קנו כבשים, מכרו כבשים, מי שרצה להשתחוות לעשה, השתחווה לעשה, הם סחרו בכבשים. היה מסחר. חקיות והמצרים ראו שיהודים בשבת לא עובדים, יהודים בשבת לא רוכשים שום דבר, יהודים בשבת לא הולכים לשוק, פתאום הם רואים דווקא בשבת הזאת, שלפני שיוצאים ממצרים, יוצאים לשוק וקונים כבשים ולוקחים את עשה כבש ולא סוחרים איתו הלאה, לא עומדים על הדוכן ומציעים את עשה למחירה, כל אחד קונה כבש והולך איתו הביתה. היה הדבר לפלא בעיני המצרים, מה קרה, על מה ולמה החליטו היהודים פתאום לשלוט ממנהגם שלא לעשות מסחר בשבת. ויות והם באו ושאלו מה העניין בזה, והתשובה שלהם הייתה, כי הקדוש ברוך הוא הולך לצוות, הוא ציווה שבעוד 4 ימים ניקח את הקורבן פסח ונשחוט אותו, וזאת הייתה הסיבה שעם ישראל גרם לכך שהמצרים קהו שיניהם, כמו שאומר הטור. אם ככה יוצא, שכל מה שקהו שיניהם וכל מה שהמצרים שאלו, והנס הגדול היה, זה היה בגלל שזה היה בשבת. כי אם זה היה חל ביום חול, המצרים לא היו יודעים שיש כאן איזשהו אירוע מיוחד, כי היהודים סחרו במסחר מסביב לכבשים. כל מה שפתאום המצרים שאלו, מה קרה, מה פתאום אתם לוקחים צאן, זה בגלל שזה היה בשבת. בשבת היהודים לא סוחרים, היות והיהודים לא עשו מסחר בשבת, פתאום הם משנים ממנהגם, זאת הייתה הסיבה שהמצרים שאלו, מה קרה שאתם משנים מהמנהג שלכם. ולכן השבת נקראת שבת הגדול. בגלל הנושא של שבת, שפתאום ראו המצרים שיהודים עושים פעולות בשבת, זה גרם לכך שהיה כנס גדול. לכן זה נקרא בשם שבת הגדול, זה אחת התשובות שנאמרו בדברי רבותינו בעניין הזה. נושא נוסף שקשור לעניין זה השבת, זה סמל האמונה, והקדוש ברוך הוא רצה לחזק את עם ישראל בנושא של אמונה, ולכן זה דווקא נקרא שבת הגדול. המתה משה בסימן תו קוף ממבט, מביא דברים שהוא שאל את המהרשל, והתשובה לשאלה שהוא קיבל ממורו ורבו, השאלה ששאל המתה משה את מורו ורבו, למה קוראים לשבת הזאת בשם שבת הגדול? הפעם בתקנות של ימים אנחנו לא קוראים לימים בלשון הקודש, אנחנו קוראים ליום או שנה רבה או שנה רבה, לא אומרים או שנה הגדול. אז מה השתנה יום שבת הגדול שנקרא שבת הגדול ולא בשם שבת הרבה? למה לא קוראים לזה שבת הרבה, כמו שאתה אומר הושענא רבה? למה אתה קורא לזה שבת הגדול? כך שואל הספר מתה משה, שהוא שאל את מורו ורבו, ומורו ורבו אמר לו סיבה אחרת מדוע קוראים לשבת הזאת בשם שבת הגדול, ולכן גם לא משתמשים במילה שבת הרבה כמו שכתוב, כמו שאנחנו אומרים בהושענא רבה. אמר לו המהרש"ל, התשובה היא, כיוון שאנחנו קוראים לשבת הזאת שבת הגדול על שם ההפטרה שנקרא בעזרת השם בשבת זו, ולכן זה לא משנה מתי יוצא שבת הגדול, אפילו סמוך לפסח, אפילו יום לפני פסח, לכן זה נקרא שבת הגדול, כיוון שבהפטרה שנקרא, מה שקוראים ברוב קהילות ישראל, יש קהילות שלא קוראים את זה, אבל ברוב קהילות ישראל יקראו בשבת זו את ההפטרה של וערבה להשם מנחת יהודה וירושלים, כמעולם מוגשנים קדמוניות, הפטרה מספר מלאכי בפרק ג', כאשר ההפטרה הזאת מסתיימת, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. אומר הלבוש, למה קוראים את ההפטרה הזאת בשבת שלפני חג הפסח? אומר הלבוש, כמו שמשה רבינו היה האדם שהקדוש ברוך הוא בחר בו לגאול את ישראל ממצרים, הקדוש ברוך הוא בחר באליהו הנביא להוציא את עם ישראל מהגלות העכשווית, ויות ובניסן יגלו, בניסן עתידים להיגאל, זה זמן המסוגל לגאולה, לכן אומרים את הפסוק הזה, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. על שם ההפטרה הזאת אמר לו המהרש"ל למתה משה, אמר לו שזאת התשובה שלכן קוראים לשבת הזאת בשם שבת הגדול, על שם הפסוק הזה שבו כתוב לפני בו יום השם הגדול והנורא, ולכן קוראים לשבת הזאת שבת הגדול ולא קוראים לזה בארמית שבת הרבה, בגלל השם הזה שכתוב בהפטרה, הפסוק הזה שבו נאמר שהקדוש ברוך הוא ישלח את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא.
אנחנו היום בעזר השם בסייעתא דשמיא רוצים לעמוד על דברי ההפטרה שנקרא בעזרת השם בשבת, ונתבונן קצת בעומק ההפטרה. למי שיש חומש, כדאי שיקח את החומש ביד כדי לראות את הדברים בפנים, ומשם אנחנו נעבור בעזר השם בסייעתא דשמיא לחג הפסח, ונחבר את הדברים לחג הפסח ונראה מה הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו בעבודה שאנחנו נדרשים לעשות בחג הפסח הבא עלינו לטובה. ההפטרה מתחילה וערבה להשם מנחת יהודה וירושלים כמעולם וכשנים קדמוניות. דברים שהקדוש ברוך הוא ערב לו, המנחה שהייתה כימי עולם, כמו בתקופה שעדיין לא היה בכלל עבודה זרה. זה הימים הטובים של וערבה להשם, הקורבנות יהיו ערבים אז, אז הקורבנות יהיו ערבים לקדוש ברוך הוא, כיוון שלא היה עבודה זרה בעולם. ככה לעתיד לבוא, כך יהיה. בהמשך ההפטרה אומר הנביא בשמו של הקדוש ברוך הוא, שובו אליי ואשובה עליכם, אמר השם צבאות. הקדוש ברוך הוא קורא לעם ישראל לשוב אליו. הקדוש ברוך הוא קורא לעם ישראל לחזור אליו, לחזור בתשובה. ואמרתם, במה נשוב? עם ישראל אומר, אנחנו בסדר גמור, הוא לא מבין מה צריך לחזור בתשובה. הם בסדר גמור. נו, ברוך השם, אדם אומר על עצמו שהוא לא צריך לחזור בתשובה, זה האדם המאושר ביותר. שמעתי מאחד מגדולי ישראל שגסס, הגיע שעת הכסיסה שלו, אז אמרו לו החבר'ה קדישה, הרבה, הם הכירו כבר את שעת יציאת נשמה, הם בא אמרו לו, רבה, מגיע השעה האחרונה שלך, אומר, תחזור בתשובה. אז אמר, תאמינו לי, לא היה לי זמן לעשות עבירות. ככה אמר אותו יהודי גדול, לא היה לי זמן. אספר לכם סיפור, יש לי חבר שהוא רם בישיבת אור שמח בירושלים. אור שמח, שיבה גדולה לבעלי תשובה. אז בכל פעם בעשרת ימי תשובה, או בין כסל לעשור, או בערב ראש השנה, הוא נוהג להסתובב עם התלמידים שלו בבתיהם של גדולי ישראל. יום אחד הוא בא לאחד מגדולי ישראל, לא משנה השם שלו, הוא נכנס לאחד מגדולי ישראל וחולפים אחד אחד, כל אחד מבעלי התשובה עובר ליד אותו גדול, ואותו גדול גילה התעניינות רבה בכל אחד מהתלמידים. שואל את התלמיד, מה אתה עושה? הוא אומר, אני הייתי טייס בחיל האוויר, חזרתי בתשובה לפני 5 שנים, ברוך השם מאז, אני רק מרחף בין שמיים וארץ ברוחניות. ברוך השם התנתקתי מכלי הטייס, היום אני כולי רוחני. עובר הבא בתור, אומר, אני הייתי מפקד אוגדה, ברוך השם, היום אני חייל בצבא השם. כל אחד עבר, נתן לו אותו גדול. אמר, ברוך השם, כל אחד נתן את התפקיד שלו, ככה חלפו לו איזה 25-30 תלמידים. והאחרון חביב היה ראש הישיבה שלהם, הרם שלהם, זה שאני מכיר אותו. הוא עובר ליד אותו גדי גדול, הוא יותר גדול, מי אומר לו, מי אתה? אז הוא אומר לו בתמימות, הוא אומר, אני לא חוזר בתשובה. אז הראש הישיבה אומר לו, נו, למה לא באמת? למה לא? לא הגיע הזמן שתחזור בתשובה? אומר הנביא לעם ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, שובו אליי ואשובו עליכם, תחזרו אליי ואני אחזור עליכם. ואמרתם במה נשוב, אין לנו על מה לחזור בתשובה, אנחנו 100% בסדר. ברוך השם, הלוואי עלינו 100% בסדר, הם מוכנים להתחייב בפני הנביא, אין להם עבירות. מה הקדוש ברוך הוא מאשים אותם? הקדוש ברוך הוא מאשים אותם שהם גנבים. אתם גונבים את הקדוש ברוך הוא. שואלים אותם אנשי דור, היקבע אדם אלוקים כי אתם קובעים אותי? אדם יכול לגנוב מהקדוש ברוך הוא שאתם גונבים אותי? ועם ישראל לא מבין את הטענה. ואמרתם, במה קבענוך? ריבונו שלם, תסביר לנו במה אנחנו גונבים אותך. אנחנו גונבים אותך, אפשר לגנוב מהקדוש ברוך הוא משהו? מה זה? אומר הקדוש ברוך הוא תשובה על ידי הנביא מלאכי, אתם גונבים אותי. במה? המעשר והתרומה. אתם לא מביאים תרומות ומעשרות לבית האוצר. אתם לא מפרישים. אם אתם לא מפרישים, אין מה לתת לכהנים ולווים. אז אכן אתם גונבים אותי. כך אומר הקדוש ברוך הוא. שואלים רבותינו על דברי ההפטרה הזאת, הם לא מבינים. אם הם גונבים את המעשר והתרומה, אז מה הם אומרים? אין לנו במה לשוב. אתם גנבים. כל גנב, כשהוא נמצא בפני העורך דין, בפני השופט שלו, הוא אומר, אני לא גנב. אבל הוא לעצמו יודע אם הוא גנב או לא. אז מה הם אומרים? אין לנו מה לחזור. הם לעצמם יודעים שיש להם מה לחזור, כי הם גונבים. ממה נשך? אם הם גונבים, אז מה אתם אומרים? אין לנו מה לחזור. ואם הם לא גונבים, אז מה הקדוש ברוך הוא ממשים אותם בגניבה?
לכאורה הדברים נסתרים מן היובי, בשאלה ובתשובה שהקדוש ברוך הוא שואל והם משיבים. והקדוש ברוך הוא אומר בפסוק י', הביאו את כל המעשר אל בית האוצר, תביאו את התרומות והמעשרות לבית המקדש, ויהי טרף בביתי. יהיה טרף, יהיה מה לתת לכהנים ולוויים מה לאכול. והקדוש ברוך הוא כאן מבקש, ובחנוני נא בזאת, אמר השם צבקות, אם לא אבטח לכם את ארובות השמיים, והריקותי לכם ברכה עד בלי די. תנסו אותי, אומרת הגמרא במסכת תענית, הקדוש ברוך הוא לא יתיר בשום מצווה לנסות אותו, חוץ מהמצווה הזאת של תרומות ומעשרות. ובחנוני נא בזאת, אומר הקדוש ברוך הוא, תנסה אותי ותראה שמה שאתה נותן תרומות אני מחזיר בחזרה. טוב, הקדוש ברוך הוא מאשים אותם בעוד אשמה. פסוק י"ג, חזקו עליי דבריכם, אמר השם צבקות. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אתם מדברים דברים לא יפים, אתם מדברים דברים חזקים כנגדי, ואמרתם מה נדברנו לך, מה נדברנו עליך, אנחנו לא מבינים מה אמרנו רע, אנחנו לא אמרנו עליך שום דבר. ככה עם ישראל אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם מדברים עליי דברים לא יפים, דברים חזקים, ועם ישראל שואל מה אמרנו, והקדוש ברוך הוא אומר להם מה הם אמרו. אמרתם שב עבוד אלוקים ומבצע כי שמרנו משמרתו. חבל שעבדנו את הקדוש ברוך הוא, סתם שמרנו על המצוות. תשמעו איזה דברים הם אומרים, כפירה. והקדוש ברוך הוא אומר, חזקו עליי דבריכם, איך אתם מדברים ככה? ומה הם עונים תשובה? ואמרתם מה נדברנו עליך, אנחנו לא מבינים, מה אתה כועס? מה אמרנו בסך הכל? אמרנו שחבל שעבדנו אותך. מה? כל כך נורא? מה? על מה התרגשת כל כך? אתה קורא את הדברים ונראה לך איזה דו שיח שלא מובן בכלל. הם אומרים דברי כפירה לכאורה, שב עבוד אלוקים ומבצע כי שמרנו משמרתו, והקדוש ברוך הוא אומר, חזקו עליי דבריכם, אתם מדברים דברים נוראים. ומה הם אומרים? מה אמרנו? כמו שאתה תסביר לנו מה אמרנו לא בסדר, על מה אתה כועס כל כך? טוב, אומרת התורה, אומר הנביא, והיו לי, אמר השם צבקות, ליום אשר אני עושה סגולה, וחמלתי עליהן כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו. שואל הספר זאב יטרף, מה זה בנו העובד אותו? אני יחמול עליכן, כמו שאיש חומל על בנו העובד אותו. ממתי רחמי האב על הבן זה תלוי אם הבן עובד אותו או הבן לא עובד אותו? רחמנו כרחם אב על בנים, הרחמים של האבא על הבן, אין לזה נפקא מינה אם הבן עובד אותו או לא עובד אותו. אבא הטבע שלו שהוא מרחם על הבנים. אז מה זה? אני אסגיע לכם מעלה מיוחדת, חמלה מיוחדת, כמו שהאבא חומל על בנו העובד אותו. שואל הספר זאב יטרף, מה זה בן העובד אותו ומה זה בן הלא עובד אותו? פסוק אחרי זה הקדוש ברוך הוא מסביר מה זה. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו. שואלת הגמרא במסכת תענית, מסכת חגיגה דף ט עמוד ב, שאל בן הה, בן הה שאל את הלל הזקן, מי זה בן הה? בן הה, אנחנו מכירים אותו מפרקי אבות. בפרקי אבות יש שניים, ממרא אחרי ממרא, אחד של בן הה והשני בן בגבג. כתוב בגמרא שבן הה ובן בגבג הם היו בני גירים. אז למה קוראים להם בן הה בן בגבג? מקודם מסרתי שיעור ברמת גן, שאלתי, יש שם יהודים נחמדים כאלה, שאלתי אחד, שמעתם פעם על שם כזה קוראים לו בן הה? אז אחד אמר לי, יש אלוף אחד קוראים לו בן יאיה. לא יודע, בכל אופן אומר בן הה, מה זה בן הה? איזה שם זה בן הה? שם כזה עוד הפעם לא שמענו, בן הה ולבן בגבג. אז כתוב בתוספות במסכת חגיגה שהם היו גיירים, וגיירים הכוונה, גר קורא לעצמו בדרך כלל אברהם בן אברהם, זה השם המפורסם שיש לגיירים. משום מה הגיורות קוראות לעצמם רות, אבל הגיירים קוראים לעצמם אברהם, למרות שלכאורה צריכים לקרוא אברהם, והגיורות קוראים להם שרה, הם בחרו את השם רות. אומר תוספות, בן הה זה בן גיירים, במקום להקרוא לעצמה בן אברהם, הוא קורא לעצמו בן הה. למה? כי אברהם ושרה הם אלה שהוסיפו להם הה. מאברהם קראו לו אברהם, קוראים לו אברהם,
ולשרי, החליפו משרי לשרה, אז לכן, היות והוא היה גר, הוא קרא לעצמו בן הה. אז מה זה בן בגבג? הוא הבן של מי? אז הוא אומר, אותו דבר אומר תוספות, בן גג, בית וגימל ביחד זה הה. היות והם לא רוצים להיות שניים ביחד, יקראו להם בן הה, אז הוא אמר בן בגבג. בן בגבג זה גם בן הה. אם אתה מחבר בית לגימל, בית לגימל זה גם בית, בית להה. זה נקרא, גם כן נקרא בן הה. טוב. שאל בן הה, שאל את הלל הזקן, איך הפסוק אומר ושבתם וראיתם, בן צדיק לרשע, בן עובד אלוקים לאשר לא עבדו, היינו צדיק, היינו עובד אלוקים, היינו רשע, היינו לא עבדו. אז למה הנביא חוזר על זה פעמיים? אמר לו הלל הזקן, עובד אלוקים ואשר לא עבדו, תרוויו צדיק הנינו, שניהם צדיקים. יש צדיק אחד שהוא נקרא עובד אלוקים, ויש צדיק שנקרא לא עובד אלוקים. מי זה הצדיק שנקרא עובד אלוקים? מי ששונה פרקו 100 פעמים ואחת, הוא נקרא עובד אלוקים. מי ששונה פרקו 100 פעמים, הוא נקרא צדיק שלא עובד אלוקים. שואל אותו בן בגבג, מה? אחד שלומד 101 פעמים, הוא נקרא עובד אלוקים. אחד שלומד 100 פעמים נקרא לא עבדו? אמר לו, כן, ככה זה. תלך לבן אדם שסוחר בהשכרת חמורים, הוא לוקח על חמור שהולך 10 פרסאות, הוא לוקח זוז. אם אתה הולך עם החמור 2 פרסאות, לא, אתה הולך עם החמור 11 פרסאות, פרסה אחת יותר, אתה משלם זוז שלם. שואל אותו, איזה היגיון זה? זה הכל, הלכת עוד 10%, אז ייתן לו זוז ו10 אגורות. למה אתה נותן לו 2 זוזים? ככה זה גם בחנייה. אתה חונה 15 שקל, עוד 5 דקות, אתה משלם עוד 15 שקל. ככה זה גם בחנייה. מאיפה הם למדו את זה? מהגמרה. בכל אופן, אומרת הגמרה, אינו דומה שונה פרקו 100 פעמים ל-100 פעמים ואחת. כמו שמצאת שסוחרי החמורים מזכירים לחמורים להשכרה, אם הוא הולך 10 פרסאות זה בזוז אחד, מוסיפים עוד פרסה אחת, משלמים 2 זוזים. עובד אלוקים זה מי ששונה פרקו 100 פעמים ואחת. לא עובד אלוקים זה שונה פרקו 100 פעמים. חוץ מהעניין הזה שכתוב בחז"ל שמי שלומד 100 פעמים ואחת הוא זוכר את מה שהוא לומד, כידוע לכולם. אמרו לי פה איך הרב דדון אמר לי היום כמה וכמה מרגליות יפות מסביב לעניין הזה של ההבדל בין 100 פעמים ל-100 פעמים ואחת. הוא אמר לי, למשל, כתוב בחז"ל, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. איך אדם יכול להגיע לעולם הבא ותלמודו בידו? לכאן בגימטריה 101. אשרי מי שבא לכאן, מי שלומד 101 פעמים ותלמודו בידו. הוא זוכר את מה שהוא למד, זה הזיכרון שלו. דבר נוסף, הוא אמר לי שההבדל בין זכר לשכח, ההבדל בין זכר לשכח, זכר זה בגימטריה 227, זוכר. זה 227, ושוכח זה גימטריה 328. ההבדל בין זוכר לשוכח זה 101. אז אם אתה הוגה בתורה 101 פעמים אתה זוכר, ואם אתה לא הוגה 101 פעמים אתה שוכח. ככה מרגליות יפות שמסר לי היום בסייעתא דשמיא הרב דדון. טוב, הפסוק הבא שהקדוש ברוך הוא אומר באמצעות הנביא מלאכי, זכרו תורת משה עבדי אשר ציוויתי אותו בחורב על כל ישראל חוקים ומשפטים. הקדוש ברוך הוא מבקש לזכור את תורת משה עבדי, את התורה של משה רבינו. זה התורה שמשה רבינו הנחיל לנו בחורב, חוקים ומשפטים. זוהי ההפטרה שנקרא בעזרת השם בשבת, ואנחנו רוצים להבין מה ההפטרה הזאת מכינה אותנו לקראת חג הפסח הבא עלינו לטובה. ומי ששם לב, כל הדברים שהזכרנו פה בהפטרה הזאת, הכל מדבר מסביב לעניין של עבדות. אם אנחנו מדברים על הפסוק, חזקו עליי דבריכם, אמר השם, ואמרתם מה נדברנו עליך, אמרתם שב עבוד אלוקים, חבל לעבוד את הקדוש ברוך הוא. התשובה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני אחמול איש על בנו העובד אותו, ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו. כל הבסיס של ההפטרה הולך מסביב לעניין הזה של להיות עבדי השם, ואנחנו בעזרת השם רוצים להבין מה ההפטרה הזאת מכינה אותנו לקראת חג הפסח. הרמב״ם בהלכות חמץ ומצה בפרק ז' הלכה ו' כותב הרמב״ם, בכל דור ודור
חייב אדם להראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. זו גמרא במסכת פסחים, בסוף פסחים. פוסק הרמב״ם להלכה שכל אדם חייב להראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, שנאמר ואותנו הוציא משם, ועל דבר זה ציוונו בתורה וזכרת כי עבד היית. כלומר, כאילו אתה בעצמך היית עבד, כותב הרמב״ם, ויצאת לחירות ונבדת. ההרגשה שאדם יושב ליד שולחן הסדר, הוא צריך להרגיש כאילו הוא היה עבד, הוא נבדה, ועכשיו הוא חוגג את זה שהוא נבדה ויצא לחירות. בעל ההגדה כותב לנו את זה בהגדה, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. כך נפסק להלכה שנאמר, והגדת לבנך ביום ההוא למור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. מקור הדברים כאמור גמרא במסכת פסחים דף קט"ז עמוד ב'. אנחנו רוצים להבין מה מונח כאן, מה העניין שבכל דור בדור חייב אדם להרגיש את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, מה המטרה שמונחת בזה. וכדי להבין את הדברים אנחנו נפליג למחוזות אחרים, ורק בעזרת השם לקראת סוף השיעור נחזור בחזרה אל ההפטרה ונבין מה הנביא מלאכי רוצה מאיתנו ומה ההפטרה הזאת מכינה אותנו לדחק חד הפסח. כאשר ישאלו אותנו שאלה, מישהו יבוא וישאל אתכם שאלה, מה המצווה הראשונה שנצטוו בני ישראל במצרים? מישהו יוכל לומר? קידוש החודש. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, זה לכאורה המצווה הראשונה. ואם אנחנו נגיד להם שזה לא המצווה הראשונה, אז מה יגידו? ינסו לחפש מה המצווה הראשונה שהייתה. כשהקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבינו לגאול את ישראל, משה רבינו בא ונותן להם ציווי עוד לפני שהוא מתחיל לגאול אותם בכלל. הוא מצווה אותם במצווה. איזו מצווה? קורבן פסח? עוד לא היה פסח. עוד לא עומדים לצאת בכלל, עוד לא הכין למכה הראשונה. משה רבינו עוד לא בא לפרעו בכלל. וישאלו איש מאת רעהו, עוד לא התחיל בכלל התהליך. משה רבינו בא, הדבר הראשון הוא בא לבני ישראל ומצווה אותם מצווה. שחרור עבדים. המצווה הראשונה שמשה רבינו מצווה את בני ישראל זה שחרור עבדים. פסוק שמופיע בפרשת ויירו, וידבר השם אל משה ואל אהרון ויצווהם אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. שואל הירושלמי, ויצווהם אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים להוציא את בני ישראל מארץ מצרים? אתה מצווה את בני ישראל? את מה אתה מצווה? על מה אתה מצווה את בני ישראל? תצווה את פרעה שישחרר אותם, אומר הירושלמי. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, לפני שאתה הולך לפרעה, הדבר הראשון אתה הולך אל היהודים, אל עם ישראל, אומר לרבותיי, אתם עומדים לצאת ממצרים בעוד שנה. אתם אומרים לעבור עכשיו 10 מכות, כל מכה חודש, שנה שלמה אשר תהיו במצרים עד שתצאו מכאן. ישנה התניה אחת לפני יציאת מצרים. כשתבואו לארץ ישראל ויהיו לכם עבדים, התנאי שאני מתנה אתכם לפני שאתם יוצאים ממצרים, שתתחייבו שבשעה שיהיה לכם עבדים, כל אחד משחרר את העבד שלו בחלוף 6 שנים. בשנה השביעית הוא יוצא חינם. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, וידבר השם אל משה ואל אהרון ויצווהם אל בני ישראל. קודם כל לך לבני ישראל ותשאל אותם אם הם מוכנים לשחרר את העבדים שלהם. אם התשובה שלהם תהיה חיובית, אז תלך לפרעה מלך מצרים ותצווה אותו להוציא את בני ישראל ממצרים. אם עם ישראל יגיד לא, אז אל תלך בכלל לפרעה. ויצווהם אל בני ישראל, קודם כל תלך לבני ישראל ותצווה אותם על שחרור עבדים. אם התשובה שלהם תהיה חיובית, אז תלך לפרעה. כך אומר הירושלמי בביאור הפסוק הזה. שואלים כל המפרשים כולם, מה כל כך דחוף? מה כל כך דחוף לצוות על שחרור עבדים? לפני שעם ישראל יוצא ממצרים, רבותיי, אני מבקש שתשחררו את העבדים. מה כל כך דחוף? אין זמן לפני שנכנסים לארץ ישראל, להגיד רבותיי, עכשיו אתם נכנסים לארץ ישראל. אני מתנה איתכם תנאי. אם אתם משחררים עבדים טוב, אם לא, אתם נשארים כאן במדבר. למה זה התנאי ליציאת מצרים? כך שואלים כל המפרשים. זה לא אנשים רעים. מה? זה לא אנשים רעים.
למה מי שלא משחרר עבדים הוא איש רע? למה? יכול להיות איש טוב מאוד, למה? למה? יש עבדים שאפילו אומרים, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא חופשי, טוב לי אצלו. לא כל המעסיקים הם רעים. לא. יש מהם טובים, הם מעט, אבל טובים. בכל אופן, מה כתוב כאן? מה כתוב כאן? יש כאן צד מוסרי וצד הלכתי. בצד המוסרי ישנו רעיון שכבר דיברנו עוד אותה פעם, זה העניין של נושא בעול עם חברו, להרגיש את הצער של הזולת, כותב על זה רב חיים שמולביץ. אומר רב חיים שמולביץ את היסוד שלו, בתוספת הקדמה של סיפור שסופר על הגאון רב חיים מויזר גרוזנסקי, רבה של וילנה, גאון הגאונים, ראש כנסת בני הגולה, הלך פעם לאסוף כסף לאיזה אלמנה אחת, אלמנה שלא היה לה כסף להסיק את הבית, והבית שלה היה ברוך השם בית עם ילדים, לא היה לו כסף, לא היה לה כסף להסיק את הבית, ורב חיים מויזר הלך לעשות מקבית למענה, כדי שיהיה לה כסף להסיק את ביתה. הוא הולך לבית של איזה עשיר, הוא נוקש על הדלת, בחוץ היה 20 מעלות מתחת לאפס, הוא עומד שם עם מגפיים, הוא בא עם מעיל כבד, נוקש על הדלת, העשיר פותח את הדלת עם איזה חלוק דק, יש לו שם תנור חם ברוך השם, יושב בפנים, יש תנור מהביל בתוך הבית, הוא פותח לו עם איזה חלוק משי דקיק, פותח את הדלת, את מי הוא רואה מול עיניו? רב חיים מויזר גרוזנסקי, חלשה דעתו, חלישת הדעת, ראש כנסת לישראל, רשקה בהג, מגיע לבקר אותו. כבוד הרב אומר, ייכנס פנימה, לכבוד הוא לא עונג לי. אומר לו רב חיים מויזר, חבל, אני בא מהבוץ, אתה כל הבית שלך שטיחים, בגובה 60 סנטימטר, אני אדרוך על זה, אני ארוש לך את זה. חבל, אומר, תן לי בחוץ, שתי דקות אני גומר. טוב, אומר, אם הרב כל כך שומר על האושר שלי, בכבוד, הרב ידבר. רב חיים מויזר מתחיל להגיד לו וורטים בפרשת השבוע. עוד וורט ועוד וורט, ברוך השם, מדבר, מדבר, ולהוא מתחיל להיות לו קר, הבדל פתוחה בפנים 20 מתחת לאפס, בבית 22 מעל לאפס, הבדלי טמפרטורות של 42 מעלות, בין החוץ לבפנים, ולאט לאט הוא מתחיל להתרחק מהדלת, כי מתחיל להיות לו קר. חיים מויזר מתחיל לדבר בלחש. הוא לא שומע, הוא מתקרב. אל אומר, מאוד קר לי פה. אומר, אני כבר גומר, אני כבר גומר. שלוש דקות הוא מדבר, והוא מתחיל לראות ככה, כמו התחלה של פרקינסון. ואותו, מה הרב רוצה? הרב ייכנס פנימה, כבר קר לי. אומר לו, רק רציתי להראות לך מה מרגישה האלמנה כשהיא חיה בלי העסקה בבית, ובשבילה באתי לאסוף כסף. מה הוא עשה כאן? אם הוא היה נכנס אליו הביתה, מדבר איתו כשהוא נמצא ליד העסקה, אומר לו, אלמנה שחה כסף, כי קר לה, הוא לא יודע מה אתה מדבר איתו בכלל. הוא יושב ליד העסקה, הוא לא מדמיין לעצמו מה קר. יש לו ברוך השם מעיל עם צמר, עם פלדה, יש לו כובע שיורד עם האוזניות, הוא לא יודע מה זה קור. לא יודע שום דבר. אבל אם אתה נמצא בחוץ, קור לך, קר לך, כאן אתה יכול לדבר איתו על מושג כזה שקר לאלמנה. אומר רב חיים שמולביץ, אם אתה מדבר עם בן אדם על שחרור עבדים, אין לך מושג כמה קשה לשחרר עבד. אחרי שאתה מתרגל לעבד, שש שנים, העבד מתרגל לכל דבר אצלך. הוא יודע שאם אתה עושה ככה, אתה רוצה שיביאו סודה. אתה עושה ככה, אתה רוצה קולה. הוא מכיר כל תנועה שלך, מה אתה עושה? כשאתה אומר לו, תפתח את הדלת, הוא יודע שאסור לו לפתוח. הוא מבין כל ניואנס שלך, מכיר אותך כבר שש שנים, הוא חי אצלך בבית. פתאום אתה תיתן לו ללכת, עכשיו תתחיל לאמן מישהו חדש, עד שהוא יבין, זה שלוש שנים עד שהוא מבין, ועוד שלוש שנים הוא כבר הולך. אז אתה לא רוצה לשחרר אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, הזמן הכי טוב לצוות אותם על שחרור עבדים. מתי זה? כשהם עבדים. הם עבדים, הם מרגישים מה זה להיות עבד. זה הזמן הטוב ביותר לצוות אותם לשחרר עבדים. לכן בחר הקדוש ברוך הוא בעיתוי הזה לצוות אותם לשלח את בני ישראל. זה בצד המוסרי. מה מונח בצד ההלכתי? מה רצה הקדוש ברוך הוא בציווי הזה של יציאת מצרים? לצוות על שחרור עבדים כתנאי למושג הזה של יציאת מצרים. אם זה הציווי הראשון שנצטווינו, למדנו מכאן שזה האבן יסוד לכל נושא יציאת מצרים. כי זה הדבר הראשון. אם כמו החודש הזה לכם ראש חודשים, זה הדבר המעלה הכי חשובה במניין המצוות. הייתה התורה צריכה להתחיל מהחודש הזה. וחז"ל מדברים, מה מונח בחודש הזה לכם ראש חודשים? על אחת כמה וכמה שאם זה הציווי הראשון שנצטוו בני ישראל במצרים, ודאי שמונח כאן יסוד עיקרי בכל ההבנה של יציאת מצרים. בנושא הזה של יציאת מצרים והציווי על שחרור עבדים, שואל הרמב"ן בפרשת משפטים, למה התורה, המצווה הראשונה שהיא מדברת אחרי מעמד הר סיני, זה מצוות שחרור עבדים?
ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה עבד, כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד, ובשביעית יצא לחופשי חינם. אם בגפו יבוא בגפו, יצא עם בעל אישה הוא ויצא אשתו עמו, מה קרה? מה כל כך חשוב? המצווה הראשונה, ואלה המשפטים, אומר רש"י, וב מוסיף על מה שנאמר קודם, מה אלה מסיני אף אלה מסיני. והמצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא מצווה בבעילה המשפוטים, כי תקנה עבד עברי. מה כל כך חשוב בזה? בא רבינו בחיי על הפסוק הזה, כי תקנה עבד עברי, ושואל, ממתי אנחנו משתמשים במילה עברי? המילה עברי זו מילה שהייתה לפני יציאת מצרים. לפני יציאת מצרים ראה משה מכה איש מצרי, מכה איש עברי. בת פרעה מגיעה לראות את משה רבינו ותומר, מילדי העבריים זה. השם אלוקי העבריים שלחני עליכם. השם עברי, שאומר רבינו בחיי, מופיע פעם אחת, רק לפני יציאת מצרים, מופיע כמה פעמים בתורה, אבל רק בתקופה הזאת. מופיע גם אצל יוסף, הביא לנו איש עברי לצחק בנו. זה מושגים שמופיעים במצרים. אומרת הגמרא, לאחר שיצאנו ממצרים, אנחנו לא ניכרים יותר בשם עברי. השם שלנו מעכשיו הוא שם ישראל. שואל רבינו בחיי, למה לא כתוב בתורה? כי אם אדם קונה עבד, כי תקנה ישראלי לעבד, כי תקנה ישראל לעבד. למה אתה קורא, למה אתה כותב בתורה את המושג עברי ששייך עדיין ליציאת מצרים? שאלה נוספת שעומדים ברבותינו, דברי גמרא במסכת קידושין, רש"י מביא את הדברים. מה קורה אם העבד אומר, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא אצא חופשי, טוב לי אצל הבעל הבית הזה, לא רוצה לתת לחופש. מה עושים לו? והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע ועבדו לעולם. האדם הזה מביא אותו, האדון שלו, בדווקא האדון הוא זה שרוצה, ודווקא במזוזה, בדלת, ודווקא באוזן. כל מיני דברים שרבותינו שואלים, למה דווקא באוזן, למה דווקא האדון, למה דווקא במרצע, כל דבר חזל שואלים, לכל דבר יש תירוץ. בגמרא במסכת קידושין, דף כ"ב עמוד ב', רש"י מביא את חלק מהדברים, שם במקום בפרשת משפטים, אומרת הגמרא, רבי יוחנן בן זכאי היה דורש את המקרא הזה כמין חומר. רבי יוחנן בן זכאי דרש את העניין הזה כמו תכשיט, כמו בושם. מה נשתנה אוזן מכל איברים שבגוף? אמר הקדוש ברוך הוא, אוזן ששמע על הר סיני בשעה שאמרתי כי לבני ישראל עבדים, עבדי הם ולא עבדים לעבדים, והלך זה וקנה אדון לעצמו, היא רצה. אני ציוויתי בהר סיני כי לבני ישראל עבדים, ולא עבדים לעבדים, והוא הלך ומחר את עצמו, האוזן שלו כי רצה. כל מי שקורא את זה שואל את עצמו שאלה, איפה? במעמד הר סיני אמר הקדוש ברוך הוא כי לבני ישראל עבדים. זה לא מופיע. הפעם הראשונה שמופיע כי לבני ישראל עבדים, איפה זה מופיע? פרשת בהר. פרשת בהר, שם אומר הקדוש ברוך הוא כי לבני ישראל עבדים, דורשים חז"ל כי לבני ישראל עבדים ולא עבדים לעבדים. מה פתאום כאן נאמר העניין הזה כי לבני ישראל עבדים? אוזן ששמע על הר סיני, בהר סיני לא נאמר כי לבני ישראל עבדים. שאלה נוספת ששואלים רבותינו, רבי שמעון ברבי היה דורש את המקרא הזה כמין חומר, מה נשתנה הדלת והמזוזה מכל כלים שבבית? אמר הקדוש ברוך הוא, דלת ומזוזה שהיו עדים במצרים בשעה שפסחתי על המשקוף ועל שתי המזוזות ואמרתי כי לבני ישראל עבדים, עבדי הם ולא עבדים לעבדים, והוצאתי מעבדות לחירות, והלך זה וקנה אדון לעצמו, היא רצה בפניהם. כל אחד שואל את עצמו, בשעה שהקדוש ברוך הוא פסח על הדלת, הוא אמר עבדי הם ולא עבדים לעבדים, שום בת קול לא נשמע במצרים, עבדי הם ולא עבדים לעבדים. אם ככה נשאלת השאלה, מתי נאמר עבדים לעבדים, ולמה חז"ל אומרים ששם זה נאמר? הסבא מקלם שואל שאלה מאוד מעניינת, רבותינו היו דורשים מקרא זה כמין חומר. מה זה חומר? אומר רש"י, יש אומרים תכשיט ויש אומרים בושם. שואל הסבא מקלם בספרו אור השז, הוא אומר, ממתי חז"ל נותנים קומפלימנטים לעצמם? רבותינו היו דורשים את זה כמו חומר, זה דרשה בומבוניירה, זה דרשה כמו תכשיט, זה דרשה כמו בושם. חז"ל לא נותנים ציונים לעצמם. חוץ מזה הוא אומר, אין דרשה אחת של חז"ל שהיא לא כמין חומר. כל דרשה של חז"ל זה תכשיט, כל דרשה של חז"ל זה בושם.
מה באים כאן חזר ותשמע, הדרשה הזאת זה תכשיט, הדרשה הזאת זה בוסם. כך שואל הסבא מכלם. שאלה נוספת ששואל הסבא מכלם באור השעה, זה אומר, למה הקדוש ברוך הוא כועס על בן אדם שאומר, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא חופשי? למה? אדם עבד עברי, שמוכר את עצמו להיות עבד לעולם, הוא פטור ממצוות? הוא פותר את עצמו באיזושהי מצווה? הוא מחויב בכל המצוות כולם? דבר אחד התירו לו, לשאת שפחה כנענית, זה התירו לו, בגלל הבעל הבית שלו. אבל חוץ מזה הוא מחויב בכל המצוות כולם. אם הוא מחויב בכל המצוות כולם, שואל האור הרשע, אז מה הקדוש ברוך אומר, עבדיים ולא לעבדים לעבדים? מה אכפת לך שהוא עבד אצל מישהו? הוא בן קומק, מקיים את כל המצוות כולם. אז מה הטענה שיש עליו? כך שואל רב שמחה זיסדין מכלם. שאלה נוספת, על דברי מדרש, שמופיע בפתיחה לאיכה, אומר המדרש. המדרש שואל שאלה. מה שואל המדרש שאלה? כתוב בפסוק, גלתה יהודה מעוני ומרוב עבודה. שואלים חז"ל, מה זה גלתה יהודה מעוני ומרוב עבודה? למה הכוונה? אומרים חז"ל, מעוני על שאכלו חמץ בפסח ולא אכלו לחם עוני. דבר נוסף, גלתה יהודה מרוב עבודה. מה זה מרוב עבודה? הקדוש ברוך הוא ציווה לשחרר עבדים בתום 6 שנים, ואנשים לא שחררו עבדים. היות והם לא שחררו עבדים, לכן בא להם גלות. איפה זה כתוב? פסוקים בספר ירמיה, תפתחו בהפטרת פרשת משפטים. אומר הנביא, הקדוש ברוך הוא אמר לשלח עבדים, האנשים מה הם עשו? שחררו עבדים, ואחרי ששחררו אותם, תפסו אותם מיד בחזרה. אומר הכתוב, שלחו האנשים איש את עבדו ואיש את שפחתו חופשיים, וישובו אחריכם, וישיבו את העבדים ואת שפחות אשר שפחו חופשיים, ויכבשום לעבדים ולשפחות. שחררו אותם, ושוב פעם תפסו אותם. אומר הנביא, מקץ 7 שנים, הנה, ויהי דבר השם אל ירמיהו, מת השם לאמור, כה אמר השם אלוקי ישראל, אנוכי קראתי ברית את אבותיכם, ביום הוציאו אותם ארץ מצרים מבית עבדים לאמור. מקץ 7 שנים תשלחו איש את אחיו העברי אשר ימכר לך. ועבדך 6 שנים, ושילחתו חופשי מעמך, ולא שמעו אבותיכם אליי, ולא יטו את אוזנם. ותשובו אתם היום, ותעשו את הישר בעיניי, לקרוא דרור איש לרעהו, ותכרתו ברית לפניי בבית אשר נקרא שמי עליו, ותשובו ותחללו את שמי, ותשיבו איש את עבדו, ואיש את שפחתו אשר שילחתם חופשיים לנפשם, ותכבשו אותם להיות לכם לעבדים ולשפחות. לכן אומר הנביא, כה אמר השם, אתם לא שמעתם אליי, לקרוא דרור איש ליחיד ואיש לרעהו, הנני קורא לכם דרור נאום השם, אל החרב, אל הדבר, אל הרעב, ונתתי אתכם לזהבה לכל ממלכות הארץ. אומר לנו הנביא, עם ישראל יצא לגלות על כך שהם לא משחררים עבדים. ירמיהו פרק ל"ד, פרק ל"ד, פסוקים ח' כ"ב, פרק ל"ג כ"ה כ"ו. עד כאן פסוקים שמופיעים בהפטרה של פרשת משפטים. יוצא על פי זה שמה שכתוב כאן בדברי הנביא, שהיות ועם ישראל לא שחרר עבדים, לכן הוא יצא לגלות. אומר הנביא ירמיהו במגילת איכה, גלתה יהודה מעוני ומרוב עבודה. מעוני שלא אכלו לחם עוני, אכלו חמץ בפסח. ומרוב עבודה, מה זה מרוב עבודה? שהשתעבדו בעבדים שלהם. שואל הספר מתנת חיים, תשימו לב, שני המצוות האלה נאמרו להם במצרים עוד לפני שעם ישראל יצא ממצרים. גם מצווה שאסור לאכול חמץ בפסח נאמר להם במצרים, ושחרור עבדים זו המצווה הראשונה שנאמרה לעם ישראל בעודם במצרים, כמו שפתחנו ואמרנו, ויצווהם אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים, ציווה אותם על שחרור עבדים. כדי להבין מה מונח כאן, מה היסוד שמופיע כאן בהפטרה, כדי להבין מה מונח כאן ביסוד של הפטרת וערבה להשם, ומה מונח במצווה הראשונה של שחרור עבדים, נתחיל בעזרת השם ביסוד שמצאתי בספר מערכי לב. הספר מערכי לב פותח באמרה שהוא לא מביא את מקורה, אבל המקור של הדברים הוא בדברי רבי צדוק הכהן מלובלין. רבי צדוק הכהן מלובלין כותב שכל דבר שכתוב פעם ראשונה בתורה הוא השורש לכל התורה כולה. מאיפה הוא לוקח את זה? זו גמרא במסכת בבא קמא.
אומרת הגמרא, הרואה תת בחלום. האדם שהולך לישון באמצע הלילה מתעורר, רואה את האות תת. מה היא אומרת הגמרא? מה היא יצפה? לטוב. למה היא יצפה לטוב? אומרת הגמרא, כי האות התת הראשונה מופיעה במילה טוב. אומר לנו רב צדוק הכהן, מכאן תיקח יסוד, שכל דבר שמופיע האות שלו פעם ראשונה בתורה, זה הסמל לכל התורה כולה, וזה כולל בכל דבר. אומר הספר מערכי לב, איפה מופיע עבד פעם ראשונה? עבד אברהם, אליעזר עבד אברהם, אחד קודם. זה בלך לך. נוח. נעבור לנוח, רבותיי. נוח מקלל את הבן שלו חם. שהבן הרביעי שלו, עבד עבדים, ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו. המושג עבד מופיע פעם ראשונה אצל נוח. אומר הספר מערכי לב לרב משה שבוב, בוא ותתבונן, אם אנחנו אומרים שכל דבר שמופיע ראשונה בתורה הוא הסמל לכל התורה כולה, בוא ותראה למה נוח קילל את הבן שלו שהוא יהיה עבד. רש"י מביא דבר אחד, ובמדרש כתוב דבר נוסף על דברי רש"י, אנחנו רוצים להביא את דברי המדרש. אמר רב ברכיה, מדרש רבה פרק למדוו עוד י' א', אמר רב ברכיה, הרבה צער נצטער נוח בתיבה, שלא היה לו בן קטן שישמשנו. נוח הצטער בתיבה, לא היה לו ילד קטן שישמש אותו בתיבה. כל הילדים שלו היו למעלה ממאה, נכון? כך כתוב. למעלה ממהם היו, שנכנסו לתיבה. הוא חיפש בן קטן, כתוב שעד גיל 500 נוח לא היה לו ילדים. בגיל 600 שנה לחיי נוח הוא נכנס לתיבה, יוצא שהילדים שלו היו בני 100. הוא חיפש ילד קטן שישרת אותו, לא היה לו בן קטן. אמר נוח, כשאני אצא מן התיבה אני מאמין בן קטן שישמשני. דברי מדרש. שואל הספר מערכי לב, אומר אני לא מבין, היו לו שלושה ילדים בני 100, מה הוא צריך בן קטן? מה יעזור לו שיש לו ילד בן 8 שישרת אותו? והבן בן 100 לא טוב לו שישרת אותו? כשאנחנו אומרים בן בן 100 זה לא כמו שאנחנו חושבים היום בן 100. היום בן בן 100 באמת לא יכול לשרת את אבא שלו, כי אבא שלו כבר מסתומה לא חי, או שאבא שלו בן 119, פחות או יותר. אבל אצל נוח לא היה בעיה, אז מה אכפת לו שיהיה לו בן שישרת אותו שהוא בן גדול? מה לא טוב לו בן בחור בן 100? אפשר לחשוב שהילדים שלו היו עסוקים כל כך שלא יכלו לשרת אותו. אומר המערכי לב, משמע מכאן הקדוש ברוך הוא רצה להעביר לנו מסר. ומה המסר שהקדוש ברוך הוא רצה להעביר לנו? יסוד גדול. אם הקדוש ברוך הוא אומר על נוח שהוא איש צדיק תמים היה בדורותיו, משמע שאם נוח רצה בן קטן שישמש אותו, זה לצורך עבודת השם. ואנחנו רוצים להבין, שואל הספר מערכי לב, למה הוא רצה לצורך עבודת השם בן קטן שישמשנו. לאחר ההקדמה הזאת נוכל בעזר השם לגשת ליישוב הדברים אחת לאחת, וננסה להסביר את הדברים לאור דברי הרמב"ן בפרשת יתרו, ולאור דברי הרמב"ן בפרשת משפטים, ולאור דברי הרמב"ן בפרשת ואתחנן. ידוע לכולם העניין של יציאת מצרים, כתוב בתורה 50 פעם. בתורה יש מצוות שהם חוקים, ישנם מצוות שהם עדויות, ישנם מצוות שהם משפטים. הרבה מן המצוות, גם עדויות, גם משפטים וגם חוקים, הם זכר ליציאת מצרים. שבת זכר ליציאת מצרים, סוכות זכר ליציאת מצרים, תפילין זכר ליציאת מצרים, מזוזה, ציצית, ריבית, מאכלות אסורות, אין עכשיו את הזמן למנות כל מה שכתוב בתורה זכר ליציאת מצרים. ביציאת מצרים, כותב הרמב"ן, היו שני ערוצים, שני דברים נפרדים לגמרי. אנחנו אומרים את זה בתפילה, אמת ממצרים גאלתנו השם אלוקינו ומבית עבדים פדיתנו. אנחנו אומרים את זה בברכת המזון, נודה לך השם אלוקינו על שנחת על אבותינו ארץ חמדה טובה ורחבה, ועל שהוצאתנו השם אלוקינו מארץ מצרים ובדיתנו מבית עבדים. שואל הרמב"ן, למה צריך את זה?
אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, הוא הוציא אותנו. כל אחד יודע שיציאת מצרים זה גם מבית עבדים. למה הדגש שהוצאתנו מארץ מצרים ובדיתנו מבית עבדים? אומר הרמב"ן, אלה שני דברים שונים לגמרי. יציאת מצרים זה עניין אחד, מבית עבדים זה עניין אחר. למה הכוונה? אומר הרמב"ן, אני אומר את זה בשפתי, על פי דברי הרמב"ן, אין לנו את הזמן לקרוא את הרמב"ן בפנים. אומר הרמב"ן, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, זה נועד לביסוס האמונה. הקדוש ברוך הוא במצרים הראה לנו בעשר מכות, הוא הראה על גבי המצרים, הראה לנו שהוא שליט בכל העולם כולו. הוא לא ברא את העולם ומאז הוא הפקיר את העולם לשליטה של מלאכים, לשליטה של כוחות מסוימים. הקדוש ברוך הוא היה, הווה ויהיה. הקדוש ברוך הוא שליט על כל דבר בבריאה, מהקרני רעמים ועד ביצי קנים. הקדוש ברוך הוא שליט על השמש, על הירח, על מערכות הכוכבים, על כל ארבע רוחות השמיים. אין מקום שאין שליטת השם. כותב הכלי יקר, למה רבי יהודה יונותן בהם סימנים, דצה חדש באחיו. כל מכה הייתה מיועדת לסקטור מסוים. אומר הכלי יקר, אלה שאמרו, אין אלוקים, גם פרעה אמר ככה, לא שמעתי את השם של אלוקים, וגם את ישראל לא השלח. אחרי שלוש מכות, אמר כל פעם משה רבינו, וידעתם כי אני השם. נגמרו שלושת המכות, ידעו כי אני השם. אמרו, נכון, השם יש, הוא ברא את העולם, אבל הוא לא משגיח על מה שנעשה למטה. באה הסדרה השנייה של מכות, כי אני השם בקרב הארץ. אני שולט כאן על כל דבר ודבר. באה הסדרה השלישית, מראה להם שהקדוש ברוך הוא שליט בקרב הארץ, והוא יודע להבדיל בין בחור לשאינו בחור, הוא יודע להבדיל בין יהודי לגוי, הוא יודע לשלוח, הוא שולט בברד, הוא מעושה שלום בין גשם למים, הוא יראה את הכל, השליטה שלו בכל. עם ישראל יצא ממצרים מחוזק באמונה, זה אני השם אשר הוצאתיך מארץ מצרים. זה דבר אחד. ישנו דבר נוסף שנקרא מבית עבדים. מה זה מבית עבדים? אומר הרמב"ן, הוא מביא דברי מדרש, הקדוש ברוך הוא הוציא את בני ישראל מארץ מצרים. הרבותיי, הייתם במצרים, הייתם עבדי פרעה. מעכשיו אני לוקח אתכם מלהיות עבדי פרעה, ואתם נהיים עבדים שלי. מעכשיו אתם לא עבדים של פרעה, מעכשיו אתם עבדים שלי. אומר הרמב"ן, תשימו לב מה הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו בפרשת ואתחנן. הישמר לך. הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו, פן תשכח את השם אשר הוציאך מארץ מצרים, מבית עבדים. הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו אזהרה כפולה, הישמר לך, פן תשכח את השם אלוקיך, לא רק אשר הוציאתיך מארץ מצרים, אלא מבית עבדים. למה? פסוק אחד אחרי זה אומר הרמב"ן, אומרת התורה, את השם אלוקיך תירא ואותו תעבוד. ישנם כאן שני דברים, אומר הרמב"ן. אני השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, ואת השם אלוקיך תירא, כי אני השליט ואני הבורא, אני הראשון ואני האחרון, אני ואני, אני הקדוש ברוך הוא. דבר נוסף יש כאן, כי אני הוצאתיך מבית עבדים על תנאי שתהיה עבד שלי, ולכן אותי תעבוד. על תנאי זה הוצאתי אותך מארץ מצרים, כדי שתעבוד אותי. מה פירוש הדבר? להיות עבד של הקדוש ברוך הוא. מה זה עבד? כותב הרמב"ן בפרשת ואתחנן, הוא מסביר לנו מה זה עבד. ואותו תעבוד, אומר הרמב"ן, שיהיה לו בכל עת כעבד הקנוי המשרת לפני אדוניו תמיד, שעושה מלאכת רבו עיקר וצורכי עצמו ארעי, עד שיבוא מזה למה שאמרו, וכל מעשיך היו לשם שמיים, שאפילו צורכי גופו לשם עבודת השם יהיו, יאכל וישתה ויעשה צרכיו כדי קיום הגוף לעבוד את השם. כדברים האלה כותב רבי דוד קמחי הרד"ק על הפסוק הראשון בספר יהושע, וימת שם משה עבד השם, כותב הרד"ק, עבד השם, מי ששם כל כוחו וכוונתו וכל השגותיו בשם יתברך, ואף בהתעסקו בענייני העולם מכוון לעבודת הכל יתברך שמו, הוא ייקרא עבד השם. עבד זה אדם שלא מסיר את דעתו מעבודת השם, זה נקרא עבד השם. רבותיי,
נוכל עכשיו להבין את כל מה שדיברנו על ההפטרה, נוכל עכשיו להבין מה העבודה שלנו בפסח, אחת לאחת נוכל למצוא את הרעיונות הנפלאים. בספר רופי יגיד תהילתך, הוא שואל, גוי מצווה על שבע מצוות בני נוח. גוי שמקיים שבע מצוות בני נוח, הוא קוראים לו עבד השם? גוי, יש לך גוי, מקיים שבע מצוות בני נוח, ברק אובמה, מקיים שבע מצוות בני נוח, קוראים לו עכשיו עבד השם? לא קוראים לו עבד השם. למה? מה פתאום? מה אכפת לך לקרוא לו עבד השם? זה נכון. זה נכון, אבל הוא מקיים שבע מצוות בני נוח. לבהמה אין שבע מצוות. ומה אין לה מצוות? בשר חמורים, זה נכון. הכל זה, מה שאמרת עד עכשיו, הוא בהמה ובשר חמורים, אבל לחמור אין מצווה. למה לא קוראים לגוי עבד השם? אם נאמר שאיוב היה גוי, למה לא קוראים לו עבד השם? למה לא קוראים לו עבד השם? מה המושג הזה של עבד השם נקרא רק אצל יהודי? אומר הספר רופי יגיד תהילתך, אני אגיד לך למה. גוי מקיים שבע מצוות בני נוח, זה תופס לו את השבע מצוות בני נוח. גוי לא מצווה 24 שעות ביממה לחשוב על הקדוש ברוך הוא. את הציווי שיביתי השם לנגדי תמיד הוא כלל גדול בתורה ומעלות הצדיקים שכותב הרמה בתחילת השולחן ערוך, זה ציווי רק ליהודי. עבד מקיים מצווה, גמר אותה, הולך. גוי, גמר את המצווה, הולך הביתה. יהודי אין לו מושג לגמור מצווה. כותב המשנה ברורה, שש מצוות תמידיות. יש לך כל היום, אתה הולך בדרך, כל הזמן אתה צריך לחשוב על הקדוש ברוך הוא. אתה אוכל, אתה לא אוכל כי אתה רוצה לאכול. אתה אוכל, אתה אומר, ריבונו של עולם, אתה יודע למה אני אוכל? כי עוד מעט אני צריך ללכת להתפלל, שיהיה לי כוח להתפלל. ריבונו של עולם, אני הולך עכשיו לישון לחמש שעות, למה? כי אני רוצה מחר לקום רענן לתפילה. כל העבודה שלך צריכה להיות מסביב להיות עבד של הקדוש ברוך הוא. רק יהודי יכול להיות עבד של הקדוש ברוך הוא. אומר לנו הרמב"ן, כותב הרד"ק, עבד 24 שעות ביממה חושב על הקדוש ברוך הוא. אומר רב שמחה זיסל מקלם, תבין היטב למה הקדוש ברוך הוא כועס על אדם שאומר אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי. שואל הסבא מקלם, מה הכעס הגדול? הרי הוא מחויב בכל תרי"ג מצוות. אומר הסבא מקלם, נכון שהוא מחויב בכל תרי"ג מצוות, אבל הוא לא יכול לחשוב 24 שעות עליי. למה? כי הוא צריך לחשוב על האדון שלו. מה רוצה האדון שלי עכשיו? מה בעל הבית שלי? אדם שעסוק בבעל הבית אחר לא יכול לחשוב על הקדוש ברוך הוא. אם ככה אתה לא יכול להיות העבד שלי. רבותיי, לאחר ההקדמה הנפלאה הזאת, בואו בבקשה ונתבונן מה זה עבד. אומר רבינו בחיי, כי תקנה עבד עברי. שואל רבינו בחיי, ולמה נקרא שמו עברי? אם אתה במושג כזה שיצאת ממצרים, למה לא נאמר כי תקנה ישראל לעבד? למה אתה קורא לו שם שקראו ליהודים במצרים? אומר רבינו בחיי, תשובה פשוטה, עבד במצרים שם היה עבד עברי, כאן אנחנו עבד ישראל. עבד ישראל זה אדם שיש לו רק את הקדוש ברוך הוא. אומרים רבותינו, בוא אני אסביר לך את העומק של הדברים. למה מתכוון רבינו בחיי? אם הקדוש ברוך הוא רצה שנקיים תרי"ג מצוות, הקדוש ברוך הוא יכל להשאיר אותנו במצרים להיות עבדים של פרעה ולקיים תרי"ג מצוות. למה הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים ואמר אתם לא תהיו אצל פרעה? כי אם אנחנו נהיה אצל פרעה לא נוכל להיות עבדי השם, כי יש לנו את פרעה על הראש. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לנו רק את הקדוש ברוך הוא עליו, לכן הוא הוציא אותנו ממצרים. אז הפכנו להיות עם ישראל, יש לנו רק את הקדוש ברוך הוא עלינו. אומר רבינו בחיי, אדם שמוכר את עצמו לעבד, קוראת לו התורה עבד עברי, חזרת למצרים, אתה לקחת על עצמך בעל הבית חדש, כי תקנה עבד עברי, אתה יכול לחזור לפרעה. עבד עברי, יכלת גם להיות אצל פרעה, גם שם היית עבד עברי. לכן רק כשיצאת ממצרים הפכת להיות ישראל. אם אתה מוכר את עצמך לעבד, אתה חוזר בחזרה להיות כמו במצרים. דוד המלך מברך את שלמה לפני מותו. אומר לו דוד המלך, דע את אלוקי אביך ועבדהו בלב שלם ובנפש חפצה. אומר דוד המלך לשלמה, דע את אלוקי אביך,
אתה יכול ללכת ולחקור טעמם של מצוות, אבל אל תעבוד את הקדוש ברוך הוא, כי אתה מבין טעמי מצוות, כי אתה עכשיו אומר נכון, המצווה הזאת מובנת. דע את אלוקי אביך אבל ועבדהו. אני רוצה שתעבוד אותו לא בגלל הבנת טעמי המצוות, אלא ועבדהו בלב שלם ובנפש חפצה. אומר הספר מערכי לב, זה מה שרצה נוח. נוח רצה בן קטן שישמש אותו. למה בן קטן? אומר מערכי לב רעיון נפלא. ילד גדול שמשמש את אבא שלו, יש לו כל מיני מחשבות. א', כל אבא ביקש, ב', יש מצוות כיבוד אב ואם, ישנם עוד כל מיני מחשבות, לא ניכנס אליהם. לילד, חוץ מזה שהוא חושב שאבא ביקש, הוא גם חושב על מצווה של כיבוד אב ואם. אם הוא חושב שבזה הוא מקיים מצווה של כיבוד אב ואם, זה כבר לא ילד קטן שישמשני. אומר הספר מערכי לב, ילד קטן שישמשני, פירוש הדבר זה אדם שלא שום מחשבה אחרת, רק מה שאבא רוצה. אומר נוח, אני רוצה בן קטן שישמשני, הוא ישמש לי דוגמה איך צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. איך הצורה של העבדות בלב שלם ובנפש חפצה. דוד המלך בצוואה, שמצווה דוד את שלמה, הוא מוסר לו צוואה נוספת. הוא מבקש ממנו לא להיכנס לכל מה שכתוב בפסוק, רק ממש נקודות פסורות. הוא מבקש ממנו ששמעי בן גירה ימות לא כדרך כל האדם. הוא מבקש ממנו שינהג בחוכמה, ואתה אל תנקהו, כי איש חכם אתה, וידעת את אשר תעשה לו, והורדת את צבתו בדם שאול. וישלח המלך ויקרא לשמעי, ויאמר לו, בנה לך בית בירושלים, והיה ביום צעידך ועברת את נחל קדרון, ידוע תדע, כי מות תמות, דמך יהיה בראשך. שלמה המלך החכם מכל האדם, אבא שלו אומר לו, אני מבקש ממך, תחסל את שמעי בן גירה, אני לא יכול, כי נשבעתי שאני לא יהרוג אותו, למרות שהוא קיללני, נקללה נמרצת, הוא מורד במלכות, אני מבקש לך תהרוג אותו, תעשה בחוכמה. מה עושה שלמה? אומר לו, תשמע, אתה לא יוצא מירושלים, ביום שתצא מירושלים אתה תמות, דמך בראשך, הוא גם השביע אותו על זה. שואל רב חיים שמולביץ במאמרים שלו, אומר, אני לא מבין, איזה חוכמה זאת? מה החוכמה הגדולה? אתה רוצה להרוג אותו? נכון, הוא עשה פה צעד. אם תצא מירושלים, תמות. שואל רב חיים שמולביץ, אני לא מבין, כמה אנשים גרים בירושלים שמהיום שהם נולדו עד היום שהם מתו לא יצאו מירושלים? מדובר על ירושלים עם בית המקדש, בתקופה של יפה נוף בסוף כל הארץ. מה יש לצאת מירושלים? מה יותר יפה מירושלים? אבל למה שיצא? אומר לו שלמה המלך, אם תצא, מות תמות. של חיים שמולביץ, איזה היגיון? הוא חוזר ומזהיר אותו, אם תצא, מות תמות, דמך בראשך, ומשביע אותו. אם אתה רוצה להרוג אותו, אז תעשה משהו פשרני כזה, תגיד לו, תשמע, אם תצא, יכול להיות שאני אורג אותך. אז אם הוא יגיד, יכול להיות, או שכן או שלא, ואז הוא יצא. אם אתה מזהיר אותו 8 פעמים לא לצאת, אז למה שיצא? הוא בטח לא יצא אם הוא יודע שאתה תהרוג אותו, למה שיצא? אומר רב חיים שמולביץ, יש כאן חוכמה גדולה. דוד המלך אומר לשלמה החכם מכל האדם, תעשה בחוכמה. בזה מונח החוכמה הכי גדולה. מה החוכמה? אומר רב חיים שמולביץ, תגיד לבן אדם, תבחר לך את המלון הכי יפה בתבל. לך לך לנוח, תעשה סיור בכל המלונות, ותגיד בבקשה איפה אתה רוצה להיות, המלון עליי. הוא ילך להסתובב, יגיד לך, בחרתי איזה מלון. אני יודע מה, קין דיוויד בירושלים, זה מול החומות, אפשר לראות משם את הכותל, יופי, זה מקום נראה לו טוב. אומר לו, בחרת איזה חדר אתה רוצה, עם הפנים לחומה או הפנים לכביש? פנים לחומה, יופי. אתה רוצה עם מרפסת או בלי מרפסת? עם מרפסת, סוכה, יופי. אחרי שהוא בחר את החדר, אומר, תשמע, ראית את החדר, בחרת? מכאן אתה לא יוצא, עד יום אותך. אומר רב חיים שמולביץ, ברגע זה הופך להיות המלון בצוהר. המלון הכי יפה בעולם, הוא יפה כשאתה יכול להיכנס ולצאת. ברגע שאתה מכניס בן אדם, אתה אומר לו, עד כאן, one way ticket, נכנס לו, יוצא, הופך להיות בצוהר. זאת החוכמה של שלמה. שלמה לימד אותנו כלל.
הוא אמר לשיבי בן גיירו, ירושלים יפה, נכון? יפה מסוד כל הארץ, נכון? הכל יפה. כאן אתה נשאר, אתה לא יוצא. ביום שתצא תמות. אומר רב חיים שמולביץ, למה הוא חזר ואמר לו, אני משביע אותך, דמך בראשך, מות תמות, למה הוא חזר? אומר רב חיים שמולביץ, הוא שם לו עוד אזיק ועוד אזיק ועוד אזיק. כשאתה קושר בן אדם בהרבה אזיקים, ככל שאתה שם עליו יותר אזיקים, הוא יותר ינסה להשתחרר מזה. לכן ברגע שברחו לו העבדים, יצא החוצה וחיסל אותו. זאת החוכמה ששלמה גילה בנפש האדם. האדם לא רוצה לקבל על עצמו גדרים וסייגים. לא רוצה. האדם מטבעו רוצה לברוח. אל תחסום אותו. אם אתה סוגר אותו, הוא ינסה לברוח. זאת חוכמת שלמה. כך אמר דוד המלך, ועשית כחוכמתך. זאת החוכמה של שלמה. מי שרוצה לרבול בספר שלו, יש על זה רעיון חינוכי. אסור לחסום ילדים ולסגור אותם. אם אתה נועל ילדים, תדע לך שהם מסוגלים לברוח החוצה. זה החוכמה ששלמה העביר לנו, זה אחד השיחות הנפלאות של הרב הולבה, אבל זה לא הנושא שלנו היום. כל אופן, אומר רב חיים שמולביץ, זאת החוכמה של שלמה. אומר דוד המלך לשלמה, דע את אלוקי אביך, והבדהו בלב שלם ובנפש חפיצה. רבותיי, מכאן נגיע אל ההפטרה. יגידו לנו, ישנם שני אנשים, שניהם מקיימים שולחן ארוך, לא מחסירים פרט אחד מהשולחן ארוך. אחד קוראים לו עובד אלוקים, ואחד קוראים לו אשר לא עבדו. שני אנשים עובדים את הקדוש ברוך הוא, שני אנשים מקיימים מצוות, האחד נקרא עובד אלוקים והשני לא עבדו. מי זה? אומרת הגמרא, אינו דומה שונה פרקו 100 פעמים ו100 פעמים ואחת. מי שלומד 100 פעמים ואחת נקרא עובד אלוקים, מי שלומד 100 פעמים נקרא אשר לא עבדו. מה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל ואומר להם, רבותיי, שובו אליי, תחזרו בתשובה. מה הם אומרים? מה? במה נשוב? אין לנו שום עבירות. אומר להם הקדוש ברוך הוא, אתם גנבים. אנחנו גנבים? אפשר לגנוב מהקדוש ברוך הוא? והם שואלים, במה כבר אנוכה? ומה הקדוש ברוך הוא אומר להם? המעשר והתרומה. מה, אתם לא יודעים שאתם גונבים מעשר בתרומה? מה אתם חוזרים? מה אתם עושים? אתם במנה שוב? אין לנו חטאים. אתם גונבים מעשר בתרומה. עם ישראל מכחיש, אנחנו לא גונבים. אז מה אתה מאשים אותנו, האשמת כזב? ראש ברוך הוא לא מאשים אותם האשמת כזב. מה עשו? אומר הרב מבריסק, אני אגיד לך מה הם עשו. כתוב בגמרא במסכת ברכות, שלא כדורות הראשונים, דורות האחרונים. דורות הראשונים, אדם מביא מעשר, הוא מביא את זה דרך הדלת. למה? כדי להתחייב במעשר. כדי להתחייב במעשר, צריך המעשר לעבור דרך הבית, שנאמר, ביארתי הקודש מן הבית. רק מי שנכנס דרך הדלת, מתחייב במעשר. אומרת הגמרא, מי שמכניס את המעשרו דרך הגג, מי שמכניס את המעשר דרך החלון, פטור ממעשרות. באים האנשים, מביאים את כל המעשר מהגג והחלון, הם פטורים מן המעשרות, מכניסים מן הגג, לוקחים מנופי אבי, את כל הסחורה מורידים מהגג, לא חייבים במעשרות. אומר להם הקדוש ברוך הוא, למה אתם גונבים אותי? למה אתם לא מביאים תרומות? מה הם אומרים? במה כבר אנוכה? אנחנו גונבים? ריבונו שלם, תפתח רמב״ם, הלכות תרומות ומעשרות, גמרא מסכת ברכות דף למדי, ביארתי הקודש מן הבית, מתי בן אדם חייב בתרומות, רק הוא מביא את זה לבית. אומרים חזל, אבל הוא מביא את זה דרך הגג, הוא לא חייב במעשרות. מה אתה רוצה? יש לך תלונות אלינו? אנחנו גנבים? אנחנו עושים מה כתוב בשולחן ארוך, מילה במילה. הכנסנו את הכל דרך החלון. אנחנו נכנס לחלון, חייבים לך משהו? לא חייבים. מה הם אומרים? במה כבר אנוכה? אתה אמרת, מה אתה בא אלינו בתלונות? מה התשובה של הקדוש ברוך הוא? אתם גנבים. ממשיך הקדוש ברוך הוא ואומר, רבותיי, המשך הפרשה, חזקו עליי דבריכם, אמר השם, ואמרתם, מה נדברנו עליך? מה אמרנו? אמרתם, שב עבוד אלוקים, ומבצע כי שמרנו משמרתו. מדברים דברי כפירה, והם שואלים, מה אמרנו? אומר הרב מבריסק, הם לא דיברו כפירה. הם רק אמרו, ריבונו שלם, אנחנו רוצים לעבוד אותך, אבל העבודה אצלך היא ביוקר.
מה בצע כי שמרנו משמרתו עולה יותר מדי כסף לשמור את התורה. אתרוג עולה 400 שקל. ציצית מפוץ לשמה עולה 150 שקל. מצות עבודת יד רחיים של יד 190 שקל. חג הפסח עולה 5,000 שקל. קשה לעבוד אותך. מה בצע כי שמרנו משמרתו עולה הרבה כסף. ככה עם ישראל מתלונן. אומר הקדוש ברוך הוא, ושבתם וראיתם בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו. יכולים להיות שני אנשים יראים ושלמים מקיימים שולחן ערוך, אחד נקרא עובד אלוקים והשני נקרא לא עבדו. מי שמביא את התרומות דרך הגג הוא נקרא לא עובד אלוקים. אומרת הגמרא במסכת מנחות, היה יהודי גדול, היה לו בגד של 4 כנפות. מה עשה? הלך הוריד פינה אחת, נשאר לו בגד של 3 כנפות. בא אליו המלאך, אומר לו, מה אתה עושה? מה עשית? הוא אומר לו, מה אתה רוצה? בתורה כתוב בגד של 4 כנפות חייב. יש בזה 4 כנפות? אין, אז פצור. אמר לו המלאך, חכה, ביום שהקדוש ברוך הוא יבוא חשבון עם כל אלה שניסו לעשות כביש עוקף הלכה, חכה, יבוא חשבון עם כל האנשים שמנסים למצוא פטנטים איך לפתור את עצמה מהמצוות. אומר הרבי מבריסק, זה מה שכתוב, כי הנה היום בא בוער כתנור, והיו כל זדים וכל עושה רישה קש וליהט אותם, היום הבא, אמר השם צבקות. אומר לנו הנביא, כאשר הקדוש ברוך הוא יגאל את עם ישראל, כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא, כך כתוב בתהילים אצל דוד המלך, כרחם אב על בני. הקדוש ברוך הוא מרחם כמו שאבא מרחם על הבנים. אבל כאן כתוב דבר נוסף, כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו. לא כתוב רחם, יחמול. כמה חמלה אנחנו נזקקים ביום הגאולה? מי יזכה לחמלה? הבן העובד את האבא. מה זה בן שעובד את האבא? אומרים לה רבותינו, בוא אני אגיד לך, בן שעובד את האבא, לכל אחד יש ילדים. אם הקדוש ברוך הוא זיכה בן אדם בילדים בסייעתא דשמיא, כל אחד יודע, יש לכל אחד ילדים, וכל ילד יש לו צורה שונה, דעה שונה, התנהגות שונה, ברוך השם. כל ילד עם הייחודיות שלו. אבל כל אחד שיש ילדים יודע להבחין בין הילדים. יש ילד, אתה רק אומר לו ברמז משהו. רמז, אבא אומר, מוישלה, אני צריך משהו מתל אביב. אבא, היום ב-4 אני בתל אביב. מה אתה צריך? למרות שהוא בחיפה בכלל. רק האבא רמז שהוא רוצה תל אביב, הוא כבר בתל אביב, הוא כבר מסדר לו. יש ילד שומע תל אביב, הוא בכלל לא שמע. אבא אמר, אחרי שאף אחד מהאחים לא הגיב, ואבא אומר, מישהו מכם נוסע על תל אביב? האומה אומר, כן, אבל רק בעוד שבועיים. הוא תמיד, הוא ייסע לתל אביב. מתי הוא ייסע? עוד שבועיים הוא ימשוך את זה. אומר לנו הנביא, תשמע, יש בן שעובד את אביו, ויש בן שלא עובד את אביו. הוא בן. זה בן וזה בן. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו. אומר לנו הלל, תרוויו צדיק אימינו. צדיק אחד הוא עובד אלוקים, צדיק אחד הוא לא עובד אלוקים. אחד שמקיים כל המצוות אבל מנסה להתחמק מהם על פי הלכה, הוא נקרא איש אשר לא עבדו, הוא לא עובד אלוקים. באים רבותינו ונמדים אותנו עכשיו את היסוד שההפטרה מסתיימת בזה, זכרו תורת משה עבדי. בוא תראה מי זה מוישה רבינו, בוא תראה מי זה התוירו של מוישה רבינו, בוא תראה מי זה מוישה רבינו. אומרים חז"ל, אוהב כסף לא יסבע כסף. זה מוישה רבינו שעליו נאמר, אוהב מצוות לא יסבע מצוות, שנאמר, אז יבדיל משה 3 ערים בעבר הירדן מזרח השמש. אומרת הגמרא במסכת מכות, בשביל מה הוא מבדיל 3 ערים? עד שאין 3 ערים שבארץ ישראל קולטות, אין ערים שבעבר הירדן קולטות, אז בשביל מה אתה מבדיל? אל תשאל שאלות על מוישה רבינו. מוישה רבינו הוא עבד, הוא מחפש מה אני יכול לעשות למען האדון שלי. עבד, כל המחשבות שלו, מה אני יכול לעשות למען האדון? זה זכרו תורת מוישה עבדי. אברום הובינו שלישי למילה. שוכב יהודי בן 100, במצב כזה הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן ארתיקה, 60 מעלות חום, שולח את אליעזר, אומר, אליעזר, אתה עבד שלי, לך תחפש אורחים. מסתובב 5 שעות, אומר, אברהם, חיפשתי, אין נפש חיה בכל האזור ברדיוס של 20 קילומטר,
אין נפש חיה, אפילו העופות כבר לא עפים בשמיים מרוב חמסין. אין אנשים. אחרי צהריים משתנה מזג האוויר, יתחילו לבוא אנשים. אומר לאברהם, עזוב, תן לי ללכת. בגיל 100 הולך אברהם חפש אוכלים, רק הוא בוחו כמה הוא מצטער. אמר, בוא נביא לו מלאכים. אך שמגיעים המלאכים, אומר אברהם לאליעזר, נו, אמרתי לך, אמרת אין אורחים, הנה מגיעים. איך הגיעו אורחים? מה אתה רץ לחפש אורחים? שלישי למילה, תנוח, לך לרופא חירורג, תוציא אישור, אם אתה עובד באיזה מפעל של ההסתדרות, תוציא 3 חודשים חופש. מה קרה לך? שלישי למילה, מה אתה רץ לעבוד? פסח כנגד אברון, כותב התור. שבועס כנגד יצחוק. סוקס כנגד ינקב. אברום אבינו הסמל בריצה אחרי אבוי דס השם. עבד נקרא אברום אבינו, אומרים חזל, הוא הסמל לעבדות. זכרו תוירס מוישה עבדי, משה הוא סמל לעבדות. עבד לא מחפש להיפטר ממצוות. כמה קל היה לאברהם אבינו להגיד, ריבונו של עולם, שלישי למילה, אני לא יכול עכשיו לזוז, תן לי 3 ימים להתאוששות. מה קרה? אברום אבינו הוא עבד. עבד חושב כל הזמן מה לעשות לטובת האדון שלו. אומר אברום אבינו, שלישי למילה, רביעי למילה, אני מחפש לעשות מצוות, אני רוצה, זה עבד אמיתי. לאחר ההקדמה הזאת, רבותיי, נוכל בעזרת השם להבין דברי גמרא במסכת עבודה זרה. אומרת הגמרא, לעתיד לבוא יבואו אומות העולם ויגידו לקדוש ברוך הוא, ליהודים נתת מצוות, לנו לא נתת. יגיד להם הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים מה, יש לי מצווה אחת קלה, סוכה שמה, בואו נראה איך אתם מקיימים אותה. נותן להם מצוות סוכה, כל אחד מהגויים עולה למעלה על הגג, מקים סוכה, והקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן ארתיקה. הקדוש ברוך הוא הוציא לאברום אבינו חמה מן ארתיקה, הוא רץ לחפש אורחים. הגויים הוציא להם חמה מן ארתיקה בתקופה סתמוז, כל אחד יוצא מן הסוכה, נותן ביתה, יוצא החוצה, והקדוש ברוך הוא מחייך. נתת להם מצווה אחת, קצת חם להם, בורחים. שואלת הגמרא, מה אתם רוצים? גם היהודים פטורים מהמצווה הזאת, שנאמר, המצטער פטור מן הסוכו. אומרת הגמרא, נכון, המצטער פטור מן הסוכה, אבל איך יהודי יוצא מן הסוכה כשהוא לא יכול לשבת? עצוב, בשברון לב, הוא יוצא שבור, כאילו רבו שפך לו קיטון על פניו ברגע שיורדים גשמים, איזה הרגשה יש לו? גוי יוצא מן התיבה, תח נותן ביתה, ברוך השם. איך אומר הרמב"ן? ואיסו מהר השם, כתוב בפסוק, כתינוק הבורח מבית הספר, המורה לא בא, איזה כיף, הולכים הביתה. מחפשים איך לברוח מהמצוות, אומרת הגמרא. חג הפסח זה חג של חידוש עבדות. חג הפסח, אומר לנו הרמב"ם, אומרת הגמרא, אומר בעל הגדה, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. חג הפסח, רבותיי, זה אחד התקופות הקשות והניסיונות הקשים שיש לנו בעבודת השם. כמה, תסתכלו, דיברתי השבוע עם אברך, שפך לי את מר ליבו, אומר, תשמע, אני זוכר פעם אצל ההורים שלי מה היה פסח, מה אכלנו בפסח? מצות, תפוחי האדמה, ביצים. מהראשון של פסח עד האחרון. זה מה שהיה. שתינו מים שהרתיחו אותם קודם, שתינו סודה, קנינו בקבוקים חדשים, הלכנו ברחוב רשי, היה מחסן למילוי סודה, עם 3 בקבוקים חדשים שקנינו, רק בליל הסדר היה סודה. ואמא שלי עליה השלום הייתה עושה בורשט, איזה מאכל שעושים מסלק. מה היה מה לאכול? מי ידע מה לאכול? היום ברוך השם, חוץ מלאפות, יש הכל. גם יש דעות מסוימות שגם לפות יש, שלא יש שום בעיה. חוץ מבגט יש כבר הכל. הכל, מה חסר? יש פריט אחד שחסר ברוך השם. כל המינים, כל הטעמים. פעם היית בא לפסח, היית מגיש מה זה עבדו. שבועיים לפני פסח היו אנשים יושבים ואוכלים באיזה פינה. יושבים בצד, אוכלים באיזה פינה, בשברון לב, ככה בתוך ניילון שהפירורים לא יאכלו. היום, הקץ לבלגן, סעודת שבת הגדול במלון נחווי סבישבוש. תאכל. הקץ ללכלוך, הקץ לג'וקים, הקץ, כל הצרות, אנחנו נוציא אותך מכל הבעיות. יש לך הרבה בעיות, חמץ, נוציא אותך מכל הבעיות. מה, בדורות הקודמים לא היה בעיות? לא גידלו 20 ילדים בבית, מה קרה? חג הפסח זה הניסיון הגדול של אבוי דס השם. כמה אתה עבד, כמה אתה מנסה לעבוד את הקדוש ברוך הוא. במילסה דבדיחוסי אמר לי השבוע אברך, הוא אמר לי אשתו, אשתי אני רוצה לעזור לך קצת,
תגידי לי מה אני יכול לעזור לך. אמא, אתה רוצה לעזור לי, העזרה הכי טובה, לך ללמוד. אחרי שעתיים הוא חוזר הביתה, שואל אותו, מה חזרת? אומר, תראי כמה אני יכול לעזור לך. די, מספיק, מספיק, כמה? עבודת השם זה הניסיון שלנו בחג הפסח. הקדוש ברוך הוא מנסה אותנו כמה אנחנו עבדים שלו. אומר לנו שלוימי המלך בספרו משלי, כי לוויית חנם לראשך וענקים לגרגרותיך. המצוות של האדם הם כמו לוויית חן, כמו אבני חן על הכתר, וענקים כמו ענק, כמו תכשיט על הצוואר. זה המצוות. כותב האלשיך הקדוש, מה המשל הזה? כמו כתר, כמו אבן על הכתר, כמו ענק על הצוואר. אומר האלשיך משל כל כך יפה. הוא אומר, מעשה באיזה אדם אחד, רחמנא ליצלן, שהגיע לכלא, עבר איזה עבירת מס, הכניסו אותו לכלא לשנה. הוא נכנס לכלא, לא רק הביזיונות, איש ציבור נכנס לכלא, איזה ביזיונות זה? הוא מגיע לשם, רחמנא ליצלן, כל אסיר צריך ללבוש אזיקים על הידיים ועל הרגליים. בר מינן, מלבישים אותו, כל אזיק שוקל 5 קילו, יש לו פה למטה כדור, ופה כדור, ומלבישים אותו, הוא צריך כל הזמן להרים את היד, הוא מרים כל הזמן 10 קילו. כל הזמן. נאמר לך, אתה יכול לעבוד ככה. אתה רוצה לגרד פה, 10 קילו להרים. שם 10 קילו להרים. בהתחלה, 5 דקות, אתה עוד מחזיק מעמד, אתה משתגע. על הרגליים שמו לו על כל רגל בנפרד 10 קילו. עד שהוא מרים, עד שהוא הולך. השם ירחם, אומר, כלא, כלא, אבל איזה איסורים. הוא אומר, אם אני ככה נשאר שנה, אני בסוף יוצא פרסומת לרב בריח. מה זה? מה עושים? הוא החליט לקשור שרים אנשים בחוץ, יש כל מיני אנשים שיש להם שרים בכל מיני מקומות. הוא בא לנו, תשמעו, יש לכם קשר בכלא ההוא, תעשו טובה, תסדרו לו, שיורידו לו את האזיקים. אמרו, אין דבר כזה להוריד אזיקים. בכלא הזה יש מצלמות, כל אחד שרק מנסה להוריד, מיד רואים אותו בחדר בקרה, אין דבר כזה להוריד אזיקים. אבל תמורת איזה אי אלו 20-30 אלף דולר קטנים, אפשר להמיר לו את האזיקים באזיקי פלסטיק. במקום זה, במצלמות יראו אזיקים. אנחנו נשלח לו איזה תת גונדר אחד קטן, שצריך איזה השלמת הכנסה, ומתי שהוא יעשה לו בדיקה יום אחד, הוא יחליף לו את האזיקים, ישימו לו פלסטיק מקום מכזה מברזל. זה נראה במצלמה, זה נראה אותו דבר. אבל אם הוא ינענע אותם, זה בקלות, הוא לא יהיה פרסומת לרב בריח. זהו. יופי, אומר, תנו לו 20 אלף דולר, רק שחררו אותי מזה. שואל השיח הקדוש, מה קורה כאשר חמות באה לקלטה? אומרת, תשמעי, ברוך השם, אבא הרוויח הרבה כסף, עשה עסקה טובה, הרוויח הרבה כסף, לא משנה כמה. הוא עכשיו נותן מתנה לכל הקלות. כל קלה תיכנס לחנות תכשיטים הכי יקרה, תקנה לעצמה תכשיט. מה שאתם רוצים, איך שאתם רוצים. שואל האנשיך הקדוש, הם יבואו לחנות תכשיטים, יגידו, סליחה, אולי אפשר לקבל צמיד הכי דק שיש, 22 גרם, לא יותר? או שהיא תגיד, יש לכם תכשיט? אני רוצה משהו 6 צול. כזה. 6 צול, משהו גדול. יש לכם אולי משהו, איזה ענק, איזה שרשרת, משהו כבד, הכי כבד שיש. זה אחת בשנה שחמותי כבר נותנת מתנה, עד הסוף ניקח אותה. עד הסוף, תביאו הכי כבד. שואל השיח הקדוש, למה לקחת כבד? לא יהיה לך כבד על היד, בסוף תהיה פרסומת לרב בריח? למה תקחי את זה בסוף תצאי עם לומבגו? בשביל מה? תקחי לך משהו דקיק, דק על הגרון, משהו קטן על היד. למה כל כך יקר? אומר השיח הקדוש תשובה פשוטה, כי אזיקים, ממאזיקים מנסים לברוח, מתכשיטים מחפשים שזה יהיה כבד. למה? כי זה תכשיט וזה אזיק. ישנם אנשים שהמצוות אצלהם זה אזיקים. ישנם מצוות אנשים שאתה שם להם מצוות, זה 613 אזיקים. מכל מצווה הוא ינסה לברוח. תביא לו תרומות, הנה, אזיק מספר אחד, נביא אותו מהגג. נברח, ירדנו אחד. תביא לו מצווה ציצית, הוא יחתוך את הכנף. 3 כנפיים. למה? ברחנו מעוד אחד. מכל מה שיש לו, איפה אפשרות לברוח, הוא יברח. למה? כי בשבילו זה 613 אזיקים. אומר הקדוש ברוך הוא, ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו. זו ההפטרה שלפני חג הפסח, זה המבחן של פסח.
אני רוצה אנשים שיהיו עבדים שלי, לא אנשים שמקיימים מצוות, אנשים שיהיו עבדי השם, אנשים שעובדים אותי באמס ובתומים, בלב שלם. אמר לי יהודי, אמרתי את השיעור הזה במקום אחד, אז אמר לי יהודי, בוא אני אגיד לך משל שחוויתי אותו על עצמי, משל שנהניתי ממנו. הוא אומר, פשטתי רגל, שנה אחת הייתי פשיטת רגל, והעבירו אותי ממקום למקום, מדירה לדירה, בשנה אחת שלוש פעמים. אתם יודעים מה זה לעבור דירה שלוש פעמים בשנה? אתה אדם עובר פעם אחת דירה בחיים שלו, הוא צריך אחר כך שבע שנים לנוח. הוא לא מוצא את הפרטים איפה שהוא שם את הדברים, לוקח לו שנה איפה שמים, כל דבר הוא לא זוכר איפה שמים. יהודים מבוגרים תמיד אומרים יש להם בעיות עם הסמים, הם לא זוכרים מה הם שמים. הוא לא זוכר, אדם עובר דירה, השם ירחם. שלוש פעמים בשנה עובר דירה, אומר תשמע, יצאתי שבור, לא רק שפשטתי רגל. פשטתי רגל, לא שילמתי פה חודשיים, זרקו אותי מהדירה. עברתי דירה, אמרתי לו, איך עברת דירה? אומר שם הוא עוד לא הכיר אותי, אז הוא נתן לי, אחרי חודשיים גם הוא גירש אותי. כל פעם הוא גר קצת, עד שגירשו אותו, שלוש פעמים הוא עבר דירה. אמר לו החבר שלו, מה אתה מנופח כמו בלון? הוא אומר, אתה יודע כמה דירות אני עברתי השנה? אומר לו, כמה? אומר, 100! 100 דירות? ואתה נראה צעיר באי ורענן? איך יכול להיות? אומר, אני שלוש פעמים עברתי דירה, אני לא נושם יותר. יש לי כבר בעיה עם המסתמים. אתה 100 פעמים ואתה נראה כמו כולך בריא ושלם, מה זה? הוא אומר, לא עברתי דירה שלי, העברתי לאחרים דירות, הוא אומר. הוא אומר, אז לכן אני נראה בריא. אמר לי אותו יהודי, מה ההבדל ביניהם? מה ההבדל ביני לבינו? אני העברתי דירה שלי, אני יודע מה זה קשה. הוא מעביר לאחרים, הוא מקבל כסף על כל העברת דירה. כל מה שהוא סוחב הוא נהנה מזה. ברגע שבן אדם מקבל על עצמו עול של עבדות, והוא יודע שמה שהוא עובד זה שלו, הוא עובד בשבילו, זה תכשיט עבורו, כלוויית הן לראשיך וענקים לגרגרותיך. כל אדם שיודע מה זה קיום מצוות, כמה הוא ירוץ, אומר לנו הנביא, זה ההבדל במי שעובד אלוקים למי שלא עבדו. זה חג הפסח הבא עלינו לטובה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה בעזר השם, השתה להיות מעבדי השם, נזכה להיות עבדים לקדוש ברוך הוא, ונזכה, כמו שכתוב בהפטרה, לפני בו יום השם הגדול והנורא, שנזכה לגאולה השלמה, במהרה בימינו אמן ואמן.